אמרת? לא, משעמם לי אחי. משעמם כל הזמן. נמאס. קשה. שום דבר. לא עושים כלום, אתה מבינה מה זה? אנחנו לא עושים שום דבר מסתכל, לא עושים שום דבר. תכלס, מה הבעיה? אין מה לעשות. אני יושב בבית ב-10 בלילה. אפשר ללכת לאן? אין לי לאן ללכת. אין לאן ללכת. זה לא נכון, בשום פנים ואופן, להתיישב על ספסל ליד מגורים ולדבר עד שעה 2 בלילה בקול רם, כאשר אנשים אחרים אמורים לקום בבוקר וללכת לעבודה. ואני חווה את החוויות האלה גם היום, וגם אתמול בלילה, עד שעה 3, ישבו עם רדיו דלוק וכו'. זה הסיפור. עכשיו, אני מכיר את המצוקה שלכם, שלא יהיה אי הבנות. אבל יחד עם זאת, אין לי פתרון מיידי. אי לך גוברי, נמאס לנו להסתובב ברחובות. ואני לא מתלונן על נערים שמפריעים לי. אבל לעתים אני לא ישן עד 2-3 לפנות בוקר. יבנה! בלילה. מה זה? אין מה לעשות פה, תראה מה אנחנו עושים כל היום, אנחנו שיכורים ואין לנו מה לעשות. זה לשלוח פקחים שיהיה שקט ולהריץ אותם מרחוב לרחוב. אני כבר עשיתי כמה פעמים בלילות סיורים. אני רואה התגודדויות של ילדים בכל מיני מקומות. לפעמים אני גם רואה אותם רצים, ואז אני רואה את הניידת או אחרים. זו הפעילות שאני ראיתי, ומתוך שיחות עם בני הנוער, אין שום דבר אחר. מה עשית יום שישי האחרון? ישנתי ב8. הוא ישן ב8 ואנחנו היינו במולדת של חבר. ערב טוב, מדבר פה מיכאל מסס. אני כאן ביבנה, 4 בבוקר, חבר'ה, 4 בבוקר. אנחנו שותים וויסקי. להוריד אחי! אני אוריד אחי! לחיי יבנה! תוריד את המכנסיים אחי! לחיים! שיהיה לכם רק לחיים, חבר'ה! אתם יודעים, יבנה זה כמו... וואי, זה כמו כלום. אנחנו צריכים משהו לעשות, איפשהו לשבת. נמאס לנו! 139 שקל. זה מה שהנוער צריך להוציא כדי ליהנות. מה שלומך? לא משהו. מה קרה? אני גר ביבנה. לא, אנחנו הולכים לאימפריה, אתה רוצה להקפיץ את האימפריה? כל האימפריה. נקי לבן. חבוקים זה כי זה יבנה, אתה יודע מה זה יבנה? חרא עיר. אין מה לעשות, שותים משנים, אין מה לעשות. אין מה לעשות. אלכוהוליסטים אנונימיים בדוק עוד כמה שנים. לא, זה רק עד שיהיה אותו. ועכשיו דברי חסות. אבסולוט וודקה, בשביל הנוער של יבנה. אמא, מה המצב? אמא, אני שותה, אבל זה המולדת של עדן וניסים, אז אני בסדר, כאילו, אין בעיה. לא עשו לנו מקום לשב בו, וזה מה שקורה ביבנה. צריך לעשות פה מרכז עירוני. תסתכלו מה זה, תסתכלו. אין מה לעשות ביבנה, אין לנו אוטו עדיין. מצרך חשוב ביבנה, אבסולוט וודקה. עירייה שלנו, מצטער, זה גוברי, זה מה שהוא עושה, תוקע אותנו באימפריה. מקווה שהוא יעשה משהו. על גוברי אתה ראש העיר אחלה. אי לך גוברי. נמאס לנו להסתובב ברחובות. נמאס לנו! אין לנו מה לעשות בלילות, בימי שישי. אין לנו כלום יענו. יבנה, זה עיר. מה זה? אין מה לעשות פה, תראה מה אנחנו עושים כל היום, אנחנו שיכורים ואין לנו מה לעשות פה. אין לנו מה לעשות פה, אתה מבין? תסתכל מה אנחנו שותים. מה יש בפארק השרון? אנשים. שמה הם עושים? שותים. זהו. שותים? כן. אין שם שום דבר לבדר את הנוער. רעווס. ילדים כיתה ח' אתה רואה אנשים ככה הולכים עם שקיות של אלכוהול, מתקדמים עם שקיות של בופי. תכלס, יבנה, זה עיר עם אנשים טובים והכל, אבל מה, עד שאין לך רישיון, אין לך מה לעשות פה, אתה מבין? תראה, יום שישי בערב מסכן ושתיתי, יום הולדת שלי ואני פה שותה, אתה מבין? היום אני בן 17 מצלמה, ושתיתי אתה מבינים? מה הנוער קונה פה הכי הרבה? נוער, זה בירות. בירות. הרבה בירות, כן. כאילו אלכוהול. כן. בעיקר?
בעיקר. ווודקה ודברים כאלה. כן, חלק מהאלכוהול, זה וודקה, זה אבסולוט, זה בירות אייניקן. איפה אתה מולדת? בבית שלו, מה זה משעמם? אלכוהול, אתה מוצא ילדים שהתרבות הדומיננטית שלהם זה בלילה, המון פעמים גם בחופשות, לברוח מהפקחים. והפעילות העיקרית של בני הנוער. זה ספורט נהדר. תראה, מה שהנוער עושה זה משוטט. וזה אומר שיש כאן הזנחה והפקרות של לקחת אחריות של להפעיל את הילדים. והדבר היחידי שלוקחים עליו אחריות זה לשלוח פקחים שיש שקט, ממררים את חייהם של הילדים והמשפחות, לשחרר את הילדים ממעצר פתאום או מחקירה או לקחת אותם בלילה. רובן פורסם פה. רובן זה פקח כזה, משחק אותה גבר. כל פעם רוצה אותנו, לוקח אותנו לתחנה, אנחנו עושים רעש. סתם, אני מגיע והוא אומר לי דברים שעשיתי, אבל שבעצם לא עשיתי, שהוא מנסה להאשים אותי. כמו מה? כמו הקמת רעש מופרזת. הקמת רעש מופרזת, סתם אני יושב עם חבר, מדברים, מעשנים, אני יודע מה. איזה לילה הוא התקשר ב4 בבוקר להורים שלי, העיר אותם, ואמא שלי באה עצבנית, התחילה ליפול עליו בצעקות. זה כאילו הבקשה היא לעשות מעצר בית לכל הילדים, ואם הם יוצאים מהבית, תצאו מהעיר, כי אין לכם איפה להיות כאן בעיר. תצאו מהעיר, תבלו מחוץ לעיר. סבבה? עכשיו אני ועוד 5 ילדים ישבנו בשקט בגן שעשועים ליד. פתאום רובן יוצא, הפקח של יבנה יוצא, עושה כולכם לבוא איתנו, חכו ליד הפח, אני מביא משטרה. אמרתי לו רובן, מה עשינו? ישבנו פה בשקט. קיבלתי התראה על רחוב הקורנית. משטרה בא, רובן עושה לנו ככה, תשמעו, יש לכם 2 אפשרויות. או שאני לוקח את כולכם למשטרה, מעכב אתכם, וקורא להורים וכולכם משלמים דוח, או שבן אדם אחד מתנדב ומשלם דוח 290 שקל. הוא עושה איתי פה דילים, יש חוקים יעני. אתה אומר שגם אכיפת החוק לא במקום. אכיפת החוק גם לא במקום, מה זה דילים? ביקשתי שהוא ירשום בהערות, עיריית יבנה מבחינתי מושחתת. ברגע שרובן ראה את זה, הוא עושה לי, תשמע לי ותשמע לי טוב, מהיום, כל פעם שאני תופס אותך, לא אכפת לי, אני רואה אותך לבד, עשית רעש, לא עשית רעש, אתה מקבל ממני דוח. על מה? על כלום. ערב טוב. אני פה יושב אצל חברי הטוב דודי. לא, על הצג, כאילו... ביי. היום יום שישי, אנחנו לא עושים שום דבר, בלי כוח להתעסק עם השוטרים, אין לי כוח להתעסק עם הפיקוח של העיר. אני מעדיף לשבת בבית. אבל תשמע, אם ראש ישנה את העניינים האלה, אולי אנחנו סוף סוף נשב בחוץ, נצא החוצה, יהיה לנו מה לעשות. יעני זה לא עיר כאילו מעניינת במיוחד. עיר האורות, הכל נסגר ב10. איזה, המקום היחיד שיש לך פתוח זה אלונית ויאלו. אתה מכיר פה מקומות שיש מה לעשות השקעה שימשכו אנשים? איזה מקומות? יש מקומות, אני אגיד לך, יש בחובות, יש מקום, ויש תל אביב מקומות. ביבנה. לא, אין כלום. כן, אין מה לעשות. אבל לא, יש פה מקדונלד, יושבים חברים וזה. מקדונלד. חוץ ממקדונלד, מה אתם עושים? חוץ ממקדונלד, מה? יושבים ברחוב. יושבים פה בעצם. אין מה לעשות ביבנה. בימי שישי, מה אתם עושים בדרך כלל בימי שישי? פה, מה שאת רואה עכשיו. אלכוהול, כמה פעמים. יושבים פה באימפריה, כמה פעמים באלכוהול הייתם שאתם שותים בשביל השעמום? יום שישי האחרון, מה עשיתם? שתינו. גם שתינו, גם ישנו. כמה פעמים רובן בא לכם והציק לכם? אתמול לא, אבל שהיינו בלי אוטו, אז היינו מסתובבים בתוך ים. ביום שישי? כן. יוצאים בכיכר השנייה, עושים מרדפים עם רובן. למה? אין איפה לשבת, יעני? אין. למה לא? כן, מה? לא שמים ספסלים. תשמע, אם אתה רוצה להבין את השעמום ביבנה, קבל.
אומר לך, זה חתום על העירייה. זה מבנה עירוני, מבניין ההוא של העירייה נטו, והוא אמור לשמש את כלל הנוער ביבנה. ההגדרה שלו היא מרכז נוער לחינוך בלתי פורמלי עירוני. יפה, איפה החינוך הבלתי פורמלי הזה? אחד הפתרונות שאני אמרתי, וכל הזמן חזרתי ואמרתי, לא לפתוח מקלטים שסגורים, לתת להם מבנים כמו כאן ליד מעיין, לא ליד מעיין, ליד רמות ויצמן, את בית מפעל הפיס. אני אפילו העליתי את זה במועצה בקיץ האחרון, שיפתחו את המבנה הזה מהלילה, לאורך כל הלילה, ייתנו לכם את המקום, אתם תהיו אחראים. מקלטים ומבנים ציבוריים, ונתתי את זה לבני הנוער, והם בילו שם את היום, את הלילה, את הערבים, במקום לטייל. היה לנו מקלט, היה לנו אותו 3 חודשים, בימי שישי לא יצאנו, היינו הולכים למקלט, היינו עושים צחוקים, היינו משחקים, שמנו לנו שם פינג פונג, היינו משחקים פינג פונג. ועשית על הנוער הבודד והנודד, עשית להם מקום ענק שהם לא משתמשים בו בגרוש. לעניין שלכם אנחנו מתעסקים, או שאנחנו מתכננים איזשהו פרויקט בידורי, בילוי בענף המזון. בפרויקט הזה אמור להיות מוקם, או כבר בעצם הוא תהליך הקמה בימים האלה, הוא רץ בהקמה. אנחנו מקימים שם מתחם שבו תהיינה רשתות מזון כמו פיצה מטר, רשת מזון נוספת זה ננדוס, ובתקווה שבשלב הבא אנחנו נקים שם איזשהו קפה בר, משהו בסגנון הזה.